תיזהרו, תיזהרו מקנאים. תיזהר, תיזהר. קין קינה לאבל, פירק אותו. מה שהנאצים עשו לישראל, זה כלום לעומת מה שקין עשה לאבל. המדרש אומר, אכל אותו. אכל אותו, ביסים. לקח אותו, נגס בו, מהקינה. מה קרה לך? ספר לכם, ספר לכם משהו, אתם תזדעזעו, אתם, יצא לכם פה עשן, בר שבע. ספר לכם, אתם לא תאמינו מה הקינה עושה. אח, הם ארבעה אחים במשפחה. האח הגדול, מוצלח, הצליח בגדול. הכל בכל מכל, כבוד, שם טוב, עסק, הכל. האח הקטן שם לא הצליח, כל דבר שעשה נכשל, כל דבר קטן נכשל. כל דבר שעשה נפל, האח הגדול תמיד הציל אותו, הוציא אותו, שילם חובות שלו, קנה לו, עשה לו, היה שם בשבילו. ראה שהאח הקטן הזה לא מוצלח בכלום, ריחם על האח שלו הגדול. מה אמר לו? בוא, בוא תעבוד אצלי. הוא שמע תעבוד אצלי, אמר לו, מה אני אבוא תחתיך, מה זה? אמר לו, כפר עליך, עזור, בוא נתך מזכורת יפה של שותף. מה, אמר לו, כך 15,000 בחודש, לפני הרבה שנים. 15,000 לפני הרבה שנים, זה יום 40. בערך. וואלה, אמר לו, 15, סבבה. עבד אצלו שנה, שנתיים, חודשיים היה בסדר, עוד גם ויכוחים, עושה מה בא לו. ההוא כבר הריח, זה משתלט עליי פה. הוא עושה מה הוא רוצה, בא, לא בא, חופשות, תאילנד, שמיילנד. קיצור, אני משלם לו על כלום, לרק. הוא יום אחד שלח לו הודעה בוואטסאפ, אמר לו, תקשיב, אני לא מוכן לזה יותר ככה, זה גזל מה שאתה עושה לי. גזל, אתה גזלן, תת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 
מוכנים, עושה למענך הכל. מה שאתה רוצה עשיתי למענך, הוצאתי אותך מהכל, שילמתי לך חובות, הוצאתי לך מצרות, הוצאתי לך אנשים שרצו לגמור אותך, הוצאתי לך משטרה. ממה לא הוצאתי אותך? אתה לא מתבייש? אמר לו, תקשיב, טוב, אל תגיד לי מה עשתה, אל תזכיר לי דברים, אתה אל תזכיר לי. אל תזכיר לי. אמר לו, הבנתי, אני ואתה סיימנו. מה כתב לו אח הקטן? אנחנו רק התחלנו. אמר לו, אתה מאיים? אמר לו, לא. מתת, בקרוב תיבקרו אצלך מס הכנסה. אח אומר לאח, אתה תקבל ביקור ממס הכנסה. תראה, אח עזר לאח, הכניס אותו לעבוד, ותראה מה אומר לו. הוא בא אליי, אומר לי, רבנו, מה אני עושה? מה אני עושה? אמרתי לו, מה הוא רוצה כדי להסתדר? אמר לי, הוא רוצה שאני אביא 50% מהעסק שלו, אני אביא לו את זה, שחרר אותו. אמרתי, מה זה 50%? כן, הוא אומר שהעסק שווה 2 מיליון שקל, תן לי מיליון, אני הולך. אמרתי לו, שנתיים עבד? אמר לי, 2 שנים ו-7 חודשים. אמרתי לו, ומתוכם? אומר לי, נשבע לך מתוכם בקושי 7 חודשים, רבנו. לא עשה כלום, רק החריב לי את העסק. רב עם כולם, עשה בושות לי, למשפחה, לכולם עשה בושות. אני כבר אמרתי, אני כבר... ההורים שלי כבר הזדקנו ממנו, הצטערו ממנו, הבן אדם גמר את המשפחה, פילג את כולם. לא נרגע, קנאי. עוד לא נדבר איתו, אמר לי, איך שהוא אמר לי, קנאי? אמרתי, לא אני מה לדבר. מה אתה מציע, הרב? אמרתי, תראה, לפי המוח שלי, איך שאני חושב, אתה לא רוצה להגיד, אתה לא רוצה לשמוע מה אני מציע לך כפרה עליך, אני לא... אני כפוף לתורה. אמר לי, רבנו, מה אני עושה? מה אני כבר, המחשבות שלי? אל תעשה כלום. תגיע איתו לפשרה, תן לו, תשחרר אותו. אמרתי לו, אבל דע לך. גם שתגיע לפשרה ותשחרר אותו, אם הוא לא יצליח, הוא ירצה ממך עוד. אמר לי, אז מה יש לי לעשות, רבנו? אמרתי, תתפלל, תבכה לקדוש ברוך הוא, שיציל אותך מהקין שיש לך בבית. כי זה לא, לא יבעל, לא יגמור את זה, לא יסיים את זה, עד שהוא לא יאכל אותך ביס-ביס. אמרתי לו, אני אומר את האמת, חייך, כי אכלת אותה. עכשיו, או שאתה מחייך, ואתה מחייך, ואתה יודע, זה מה יש? או שאתה תיגמר ותירקב, כי הוא לא ישאר עוד, לא ישאר אותך ככה, זה היה לפני הקורונה. זה בזמן הקורונה, סליחה היה.
הגיע איתו להסכם, הביא לו 650 אלף שקל, שחרר אותו. שבוע שעבר, קשר אליו האח, הוא מה אומר לו? הוא אומר לו, אתה שומע? לגבי ההפרש שיש בינינו. אמר לו, איזה הפרש? אמר לו, אמרתי לך, תביא למיליון, הבאתי 650, אמרתי, יאללה, בסדר, רק לגמור איתך, ואני רוצה גם את 350, אם לא, אני הולך עליך לעד הסוף. יש אחים כאלה בדור הזה, יש. רעים, קנאים, יש. יש, יש. יש, שלא תדעו. זה אומר הרב מקומרנה. כשיש קנאה, אי אפשר להיות עם מידות טובות, אין לב רחמן, אין לב רך, אין אהבת ישראל, אין לסבול עול חברו, זה שיש קנאה. אם אתה מתחיל ליפול לעניין של קנאה, אתה אכלת אותה. אם לא תפלו בקנאה, אתה מרגיש שאתה מקנה למישהו, ישר תפל בזה. ישר תתבודד באיזה מקום, אל תצא מהבית, אל תראה עולם. תטפל בקנאה, כי הקנאה תוביל אותך לאכול אחרים, עד כדי כך שאתה תהיה בגדר רוצח, בגדר קין והבל. אתה לא תוכל לראות את ההצלחה של חבר שלך. לא תוכל לראות את ההצלחה של אח שלך. לא תוכל לסבול את זה. למה? כי יש לך קנאה. יש לך קנאה.